אני פתחתי ערוץ יוטיוב, שזה משהו שלא דמיינתי את עצמי עושה בערך אי פעם, וזה מכיוון שאני פשוט לא יכולה לדמיין את עצמי מדבר על מסך, או בכללי על קהל. אבל כל זה השתנה אחרי שראיתי את הסדרה הזאת. חדר חטא היא סדרה שמלווה אותנו במסע של רודה עוזת ודודה רבתא שלה מיסיס קלין, שמתעוררות יום אחד בחדר משונה ומלא באנשים אפורים. טוב, אני הולך להניח שאם אתם רואים את הסרטון הזה, ראיתם את הסדרה. על הדרך, חשוב לציין שהסרטון הזה כולל ספוילרים, אז אם לא ראיתם, כן, הבנתם. בקיצור, אני ראיתי את הסדרה ווואו, זה פשוט כאב. וברור שקרה לי כשקראתי איזה ספר או שראיתי איזה סרט או סדרה שגרמו לי לבכות, אבל כאן, עם פרצוף יבש, צפיתי בדבר הכי קשה שצפיתי בו בחיים שלי. אני רוצה להתחיל ולדבר על הדמות שהיא לדעתי הכי מטרידה בכל הסדרה הזאת. רציני לחלוטין. הסיפור שלה מפחיד אותי. אני מדבר על רוז סמית. אתם יודעים, הרופא הזה? סליחה, אני לא ידעתי איך לצנזר את מה שהתכוונתי להגיד. אם תשאלו אותי, הוא ללא ספק דמות טרגית, אבל הוא גם הרבה מעבר לזה. רוז הוא סמל גדול למוסר, אבל הסיפור שלו פשוט כואב. בואו נתחיל מההתחלה. הכל התחיל כשהוא נולד, כמובן, אבל וואו. אנחנו לא יודעים הכל על העבר של רוז, אבל אנחנו כן יודעים שהוא לא נולד במכוון. כלומר, רוז היה טעות אחת גדולה. וכאילו, מה עושים כשנולד לך ילד שלא רצית? כי אני לא יודע מה לעזאזל עבר במוחה של אמא שלו, אבל במקום לשים אותו בבית יתומים, היא פשוט... אומייגאד. זוכרים שרוז צעק שהמשטרה מתייחסת אליהם כמו אל חיות מחמד? אם מישהו יודע מה זה כשמתייחסים אליך כאל חיית מחמד, זהו. אלוהים אדירים. למי שלא ידע, לאמא של רוז היו הרבה יצורים. למען התקשורת הברורה נקרא להם כלבים. אני לא יודע אם האישה הזאת הייתה חולת נפש או משהו, אבל במובן כזה או אחר, היא לא הבדילה בין הבן שלה, רוז, לבין כל הכלבים האלו שלה. אז היא התייחסה אליו כאל אחד מהם. רגע. באיזשהו שלב, רוז גילה שהוא כמסתבר בן אדם ולא כלב. כלומר, אפור ולא יצור, אבל לא הבנתם. והוא לא כל כך ידע מה לעשות עם זה. אז הוא ברח מהבית, וזה כנראה לא כל כך עזר לו, כי הוא מצא את עצמו אבוד בין מלא יצורים שנראים כמוהו, אבל הוא לא באמת מסוגל לתקשר איתם. אלוהים, אני פשוט מדמיינת רוז זוחל בין מלא כלבים, זה מזעזע. לא ממליץ. בקיצור, הוא באיזשהו שלב כנראה למד לתקשר איתם, כי כאלה הם בני אנוש, קולטים שפות לפי הקשר, וכזה גם היה רוז, בן אנוש, אפור. שאר החיים שלו, ממה שאנחנו יודעים, בינתיים, הוא בילה בלי ממש אף אחד חוץ מאיזה מישהו שאנחנו לא יודעים עליו כלום, חוץ מזה שהמשטרה רצחה אותו. אבל גם הוא מת. בקיצור, לרוז אין אף אחד.
הוא כנראה היה עצוב, אבל יותר מזה משעמם. ממש משעמם. ולכן, כשמישהי הגיע והציע לו אפשרות נוספת לחיים חדשים, הוא ככל הנראה לא היסס, אז רוז הצטרף למסע שלהם בעוד שהוא שום דבר בלי זה. אילו לא היה בחבורה של עוזות הוא היה שום דבר. טוב, כמעט. היה עוד דבר אחד שרוז נאחז בו. אנחנו עדיין לא יודעים מאיפה זה הגיע, אבל משהו שגרם לו להאחז במוסר באופן מטורף. כאילו שלא היה שום דבר מלבדו. לכן הוא רצה להיות רופא וכמסתבר גם פסיכולוג. הוא רצה לעשות את הדבר הנכון, אבל מה עוד שהוא לא הצליח. כפי ששמענו, לרוז אין תעודת רפואה, והוא למעשה לא רופא וגם לא פסיכולוג. הוא פשוט שום דבר. ולכן המוסר הזה שנאחז בו, הדבר הכי טוב שידע לעשות זה לא לעשות דברים רעים. הוא מעולם לא הציל אף אחד, עד שהוצגה בפניו ההזדמנות. האם להלשין על פושע שאחראי לסופם של חיי עשרות אנשים זה באמת מעשה רע? כולם התייחסו לרוז כאל פושע אחרי שהלשין על סורוקו, אבל הם שכחו דבר אחד, באופי של רוז. זה כל משהו. המוסר, הצדק, ההקרבה של חיי אדם אחד או שניים תמורת חייהם של אלוהים יודע כמה אנשים יכולים למות מזה. אני כבר לא מדבר על ההלשנה על סורוקו. אני מדבר על המרד. רוז מת בשביל משהו. במחשבה שהוא עשה משהו טוב, אבל הוא לא מת בידע שהוא הציל מישהו. הוא לא ידע אם המרד הזה הולך להסתדר או שלא. הוא פשוט מת. בתיאור מעולה של כל החיים שלו עם המילים האחרונות שלו. אין לי מושג. באמת לא היה לך מושג, נכון רוז? גם אז לא היה לך מושג שאתה לא כלב? לא היה לך מושג שיש עוד משהו מחוץ לשיממון הבלתי נגמר הזה? לא היה לך מושג שיש משמעות מעבר למה שכבר הקרבת, אבל תמיד ידעת שלא גמרת. והוא באמת לא גמר. וגם כן הדברים הקטנים בדמות הזאת. איך שסיפר לרופא שתמיד היה נראה שקינה בו, שהוא בעצם מעריץ אותו. ובינינו זה ברור מאוד למה. איך שביקש לחיות אבל לא ויתר על אף עיקרון בשביל זה. אנחנו נוטים לחשוב שרוז לא רצה למות. הוא לא עשה שום דבר שיעזור לו לחיות. למרות זאת. אבל כשבחר להקריב את החיים שלו, ואולי התחרט ברגע האחרון, אבל לא מספיק כדי באמת לוותר, וזה היופי והכאב בדמות הזאת. רוז סמית, זה שגרם לי לטעות מה אני עושה, בעוד שאני צופה בו ופשוט אין לי מושג. טוב, חזרתי. הנושא הבא קצת פחות כואב, קצת יותר קליל, ולמעשה בעיקר קצת מגעיל. בואו נדבר רגע על המערכת יחסים בין עוזת ובוקו. היי, זוכרים שקראתי לחלק הזה קליל? אני חוזר בי. זו פשוט הטרדה מינית, וזה לעולם לא יהיה נושא קליל.
אבל יותר מאשר עצוב הוא באמת דוחה ומכעיס. בואו נתחיל. הנושא העיקרי כאן הוא את חייבת לי את זה של ווקו. למה? כי היא פיתתה אותו, או אולי בגלל שהוא חיכה לה, או אולי בגלל שהיא זונה, וראיתם איך היא התלבשה? טוב, זה בעיקר מכעיס, אז בקצרה הסיפור שלהם הולך ככה. או זאת מפלרטטת עם ווקו כי זה פשוט האופי שלה, או בגלל שהיא חשבה שהיא מחבבת אותו. היא פלרטטה איתו והיא התחילה איתו, וכנראה שבאיזשהו שלב זה הדליק אותו. אפשר לומר שלווקו יש כמה בעיות עם אמפתיה, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי. אז בואו פשוט נגיד שהוא לא כל כך מצליח להבין את עוזת כשהיא אומרת לו. כשאת אומרת לו למה את מתכוונת, למה את מתכוונת, כשאת אומרת לו האם הלא הוא לא ובאמת, אולי הוא רק אולי אך לא כעת, או שהלא הוא רק עוד לא, אולי הוא או אולי הוא בו. את אומרת לו כל כך בכן שהוא נשמע לי עוד יותר מזמין מכן. טוב, אני בטוח שהרבה אנשים כבר עברו על הנושא הזה לפני, אני בטוח שהרבה אנשים כבר עברו על הנושא הזה לפניי, ולכן אני לא הולך להיכנס אליו לעומק. אני רק אגיד שהסצנה שווקו מנסה לשכב עם עוזת והיא אומרת לו שהיא לא רוצה, והוא אומר שהוא חיכה לה, גרמה לי תחושה זוועתית. אני ראיתי הרבה סצנות של הטרדה מינית בחיים, אבל זאת הייתה אחת המגעילות. אז זהו, אין לי כל כך הרבה מה לומר על הנושא כמו שיש לי על רוז, אבל בואו נעבור לנושא הבא. הפעם לא צריך עצירה דרמטית בין נושאים, כי לא שברתי לעצמי את הלב עם הנושא המכעיס הזה שכולם כבר דיברו עליו. ומה שכן, כל הסרטון הזה היה כתוב עד כאן, מהנקודה הזאת אני הולך להתחיל לאלתר, אז אם אני מגמגם או פתאום עוצר, בקיצור, תנסו לחשוב בעיקר על מה שאני אומר ולא כמה שיש לי טעויות בעברית וכאלה. בכל מקרה, אז בואו נדבר על ייאוש. אני דיברתי עם ChatGPT על הסדרה הזאת לא מזמן, טוב, שאלתי אותו מה האווירה שהוא משיג מהסדרה, והוא אמר שהוא מקבל מין תחושה כזאת של התקדמות לאחור, ושכאילו לא משנה מה קורה, כאילו כל פעם שמתקדמים עם משהו פתאום מגיעה איזו בעיה אחרת, ואני לא לחלוטין מסכים, אבל אני כן מרגיש שיש מין תחושה כזאת של ייאוש שעוקפת את הסדרה, שכאילו לא משנה מה תעשה, היא כל כך שמה אותך במצב כזה שאתה תקוע וחושב לעצמך שיט, אין מה לעשות, נתקענו כאן לנצח. ואז יש את המרד הזה, וזה כאילו אמור אולי קצת לעזור עם התחושה הזאת, אבל בינינו, אחרי שרוז מת. אוקיי, אני מצטער, פשוט המוות של רוז ממש פגע בי נפשית משום מה. אני יודע שמדובר בדמות בדיונית, אבל כן, זה ככה זה פשוט, אני רוצה עכשיו לחזור לדבר על רוז. ולמי שטעה, אני עכשיו הולך לדבר על הדעות שלי. רוז הוא לא דמות אהובה עליי, האמת שהדמות אהובה עליי היא דרגה, והדמות שאני הכי מעריך מבחינת דמות טובה היא עוזת, אבל רוז הוא משמעותית הדמות שהכי מלחיצה אותי, ושכאילו אני הכי מעריך את הקטעים שהיא, כלומר הוא משתתף בהם. בכל מקרה,
אני אולי אעשה סרטון מלא שידבר פשוט על רוז, כי האמת שאני מתחיל לחשוב על זה ונראה לי שעשיתי את כל הסרטון הזה רק כדי לדבר על רוז. יכול להיות שיש לי הרבה מה להגיד על רוז, ואני יודע שלא חידשתי הרבה דברים במה שכבר אמרתי, ושפשוט עברתי על הסיפור קצת ולא ממש אמרתי דברים חדשים, עשיתי אנליזה או התעמקתי בכל מה שקרה, אבל יש לי הרבה מה להגיד ואני יכול מאוד להתעמק. אז אם תרצו שאני אעשה את זה, תודיעו לי ואני אעשה את זה. ובגדול אני חושב שנגמר הסרטון. וואו, אני חושב עכשיו אם לשנות את השם. אני ממש היה לי דמיון לסרטון כזה שפשוט ידבר על חדר ח' ועל כמה שזו סדרה מטרידה ולמה פתחתי ערוץ יוטיוב בגללה. אבל אז רוז. טוב, בקיצור, אני אנסה לעשות סרטון מלא על האווירה של הסדרה, ורק על האווירה של הסדרה, בלי שרוז יתערב ויתחיל whatever, טוב, הבנתם. אז שיהיה לכם יום טוב או משהו כזה, ביי.